שלום חברים, לגבי השיער שלי הגעתי למסקנה שהוא פשוט מציק לי. כמה שניסיתי, אני כבר כמה שנים עם שיער ארוך. אמרתי ניקח אחריות למעשים שלי, שבעצם בן אדם שהוא אוכל לא נכון, הוא יכול להיות סומו, פתאום להיות שמן בהגזמה. למה? כי הוא אוכל דברים, שמן, אפילו חצי כוס שמן, תאכל כל יום זה לא הרבה חצי כוס שמן, נכון? אתה שותה 12 כוסות מים וזה לא עושה לך את זה. אבל תאכל את זה מהדברים הלא נכונים, שמן, אפילו חצי כוס שמן, אתה תהיה בסוף סומו, שמן בהגזמה. גם אם אוכלים קטניות, אוכל מבושל, כל מיני דברים כאלו, זה גורם לשיער לצאת מפרופורציה. ותראו, היה לי חלום שאני אגיע למצב שאני אוכל רק פירות, וכל השיער שלי, לא יודע מה, ינשור, לאט לאט נהיה לי פה כזה יותר גדול ויותר גדול, מפרצים. אמרתי, השיער שלי ינשור מתישהו, ויצמח לי שיער חדש, קצר יותר. ולא יודע, לא הצלחתי להגיע לשם. בינתיים השיער הזה מציק לי, אני מרגיש עול עול על הראש, ואני לא חושב שזה שווה את האיסורים האלה. וסחבתי עם זה תקופה, ותראו, אם לא חותכים את השיער הוא יכול ממש לצאת מפרופורציה להגיע לרצפה, כאילו עד כדי כך, ברמות כאילו שזה כבר, מה, זה לא אנושי ללכת עם דבר כזה. אז במקום לקצר את זה כל פעם פה, אני פשוט אקצר את זה הרבה יותר קצר, לפחות זה לא יפריע לי, זה מה שאני חושב, זהו. נמאס לי, נמאס לי מהשיער הזה, הוא פשוט מעיק עליי. אז אולי אתם פחות תתחברו למראה שלי עם שיער קצר, אבל זה מה שאני מתכנן לעשות בלית ברירה. לא שווה את הסבל.